שעבר עסקנו במיקרו, ועכשיו אני רוצה לעסוק במקרו. עסקנו במיקרו גם, כן? ועסקנו בפלטה ובשיש ובמקרר, כל מיני דברים שאם נדבק ונשפח ופייפוע של טעמים. אני רוצה לצאת רגע למקרו, איך אמר לי מישהו? אתה כל הזמן מדברים על כלכלת מקרו, אין לי מה לשים במיקרו, כן? אין לי מה לחמם, אין לי שניצל. אז גם פה אנחנו צריכים, זה גם קשור לשאלה שנשאלה בקבוצה של היחד, מה ההבדל בין הפרט לבין הכלל, נכון? אז גם פה אנחנו נעסוק בכלל ובפרט. ברור שהכל זה מושגים של קבלה, כן? ברור, כל הניגלה זה מסתיר בתוכו את עומק הסוד. אז מה הדבר הכי חמור ביהדות? איזה איסור הוא הכי חמור? מה אתם אומרים? עבודה זרה, נכון. אני מדבר על מוצר שחל עליו שם איסור. שפיכות דמים וגילוי עריות, זה לא דבר שיחול עליו שם של איסור, אבל עבודה זרה, אסור להתרפא בה. יבוא רופא מומחה, יגיד לבן אדם, שמע, אתה חייב להתרפא במיץ תפוזים הזה, אבל הפסל של בודה החזיק אותו. האדם חייב למות, למסור את הנפש, אין עוד מה לשתות, אין לו את הוויטמינים האלה, מת על קידוש השם, חייב. זה עבודה זרה. עבודה זרה היא לא בטלה, ואפילו במוות אסור להשתמש בה, היא ודאי שאיסור הנאה, ודאי אין שאלה בכלל. מה פחות מעבודה זרה? בביטול שלו, מה מהתורה לא מספיק לי ביטול ברוב, אלא צריך יותר מביטול ברוב? מה? באלף אין דבר, חמץ זה דרבנן. חמץ גם כן בטל או ברוב או בשישים, שתכף נראה מתי זה שישים או רוב. אבל כל מה שאומרים שחמץ לא בטל בפסח, אפילו באלף, זה גזירה דרבנן. חכמים ראו כמה חמור חמץ בתורה, שזה איסור קראת, וגם איסור בל יראו ובל ימצא, אפילו להימצא בבית, אז אמרו בוא נגזור עליו באכילה אפילו באלף בתערובת. אבל מה התורה מחמירה עליו בביטול? לא חכמים. בוא קודם נעשה סדר במה הכי חמור, אחר כך פחות עד אבקת חלב נוחי, בסדר? נעשה רגע את המדרג הזה. שרצים מה? שרצים, למה אתה אומר? נכון, שרצים מצד אחד יש חמישה להבים, מצד שני זה לא איסור הנאה, והשרצים בטלים, אם תוכנים אותם, אז הם בטלים אפילו בפחות מאיסורים אחרים. אז בואו נסדר, השרצים זה באמת מקום חשוב למעלה, בטבלת האיסורים, אבל יש מעליהם עוד איסורים שאנחנו לא שמים לב אליהם כל כך. אורלה. אורלה, מהתורה זה בטל ב-1 ב-200. מהתורה, לא מאיסור חכמים. התורה אומרת שאם אתה, אם תצמח האורלה, או למשל כליים, אם יצמח, אז אם זה יגיע לכדי שיעור של 1 ב-200, אז זה יעשר. נניח, היה לי גפן, שכמעט השלים את כל הגדילה של הענבים. ועכשיו רק שתלו לי ידו חיטים. אם זה גדל ב-1 ב-200, פנטוקד אש, יש איסור הנאה על האורלה. אז זה 1 ב-200. מה פחות מ-1 ב-200 מהתורה? חיות מאות לא, חיות מאות בטלות ב-60. אם נפל לי 1 מ-60 מחזיר לתוך החמין, אני יכול לאכול את החמין. לא יודע אם תעשה את זה. יש, צריך לדעת, יש בני שכר. הבני שכר כותב שיש דברים, הרי מה זה אסור? אסור זה אומר שקצת בלשון חסידית, קבלית, כיאה לקהילת הקודש, מה זה אסור? בעלתניה, אסור זה קשור, נכון? אי אפשר להוציא את נקודת הטוב, אי אפשר לעשות תיקון באותו מאכל. חזיר הוא יחזור להיות היטב, נכון? אז איך אני אתקן את נקודת האיסור בתוך האסור? לפעמים שהקדוש ברוך הוא רוצה שכן תגאל וכן תעשה תיקון אכילה, מה הוא עושה? הוא גורם לאיסור להתבטל בתוך ההיתר. אם האיסור מתבטל בתוך ההיתר,
הלכה שהוא מותר. אומר רבני יששכר, אם אתה זורק אותו, הוא הפסיד את הסיבה שהוא הגיע לעולם הזה. ולכן להחמיר, יש לזה גם מימד של פספוס והפסד. ככה הוא כותב. דבר מאוד מעניין. זאת אומרת שגם הדיעבד יש לו סיבה למה הוא בא, וגם איתו תתמודד. אז לכן אני אומר, הבהמות הטמאות הן לא בדרגת האיסור הגבוהה. דיברנו על עבודה זרה, דיברנו על פסח שהוא דומה לעבודה זרה. לא סתם חמץ, הוא נמשל ליצר הרע. כן, שעור שבעיסה. למה? בגלל שזה דומה, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. יש דמיון בין החמץ לבין עבודה זרה, רק צריך לדעת שזה דאורייתא וזה דרבנן. יש לא ידבק בידך מאומה מן אחרים. ויש אורלה, ויש, מה בטל באחד במאה? מסכתות בסדר זרעים. תרומה, תרומה בטלה באחד במאה. נכון? אז אם נפל לי תפוח אחד של תרומה לתוך 100 תפוחים אחרים, בסדר. אם נפל לי ל-90 תפוחים, אני בבעיה. למה? תלך אחרי הרוב, בטל ב-60. אתה צריך לשלוף כל כלל במקום המתאים לו. אתה לא יכול לזרוק ביטויים. בטל באחד ומאה. תרומה בטלה באחד ומאה. הייתה אישה לפני שבועיים, היה אסתף רשת חלה. אז היא שמה את הבצק, ולידה את החלה. הבעיה, מה קורה אחרי חצי שעה? אחרי חצי שעה, ותבלענה הפרות הרזות, את שבע הפרות השמנות. העיסה הגדולה תפחה ובלעה את החלה. היא אומרת, לא מצליחה למצוא אותה. מה עושים? עכשיו, זה היה מקרה. לא, זה לא דבר תיאורטי. ולפעמים זה קורה ככה, ולפעמים זה קורה כשהאישה מחנכת את הבת שלה להפרשת חלה, תפריש היא ההתחלה, ואז מגיע התינוק הקטן, אמא, ראיתי שהחלה הקטנה בצד, והיא רחוקה מאמא שלה, החלה הגדולה, אז שמתי אותה ביחד. זה יכול לקרות מהרבה דברים. או שעושים לחמניות קטנות, והתערבבה אחת הלחמניות של החלה. אתה אומר, רגע, איפה מה שאנחנו עטפנו בנייר כסף? לא יודע. לא עטפנו בנייר כסף. אז מה שקרה, זה לא טבל, זה משהו אחר, זה לא, מה זה טבל? טבל זה ששכחתי להפריש חלב, הכנסתי אותם לתנור בלי להפריש, עכשיו זה יותר גרוע, אולי זה יותר גרוע. עכשיו הפרשתי חלה, והחלה התערבבה לי בחולין המתוקן. זה לא טבל, זה משהו אחר. מה אני עושה? עושים מטרת נדרים. כן, האישה הזאת באה באחד וחצי אחרי צהריים, בפני שלושה, ומותרים לכם, מותרים לכם, אין כאן לא חלות ולא זה, לא הפרשת חלה, והעיסה חוזרת להיות טבל, ועכשיו תעשי הפרשת חלה מחדש עם ברכה, כי עקרת את המעשה הראשון, כי הפרשת חלה זה מדין נדר. אז הנה אני רואה שיש לי פעם אחת טבל, ופעם אחת חולין מעורבב בחלה. אז זה בטל באחד ומאה. מה בטל באחד ושישים? בשר וחלב למשל. בטל באחד ושישים. אבל בשר וחלב זה דוגמה. מה הכלל שבטל באחד ושישים? מה הכלל? בשר וחלב זה דוגמה. הכלל הוא כל דבר שהוא אסור והוא נותן טעם. מין בשאינו מינו. יש מחלוקת תנאים אדירה. מי שלומד משניות רואה את זה הרבה, מי שלומד גמרא פחות. יש מחלוקת תנאים האם ותגידו לי אתם סברות, זה קשור גם לשאלה של הכלל ופרט, מה ששאלו בקבוצה. מה אתם אומרים? מין במינו אמור להיות יותר בטל או פחות בטל? מה זה מין במינו? למשל, יש במחלבה של תנובה 1,000 ליטר, אבל אחר כך שחטנו את הפרות במחלבה, ראינו שאחת מהפרות הייתה טרפה. חלב פרה טרפה אסור כטרפה. אז עכשיו יתערב החלב מין במינו. נכון? חלב, זה חלב, זה חלב. זה מין במינו. זה אותו טעם. אותו שם. אני אומר פה שתי השיטות מה זה מין במינו. טעם או שם. אז אם זה ככה, אנחנו נגיד שזה מתערב או לא מתערב?
אני שואל אתכם שאלה, שאלה בעיון. מבחינת הסברה, מה אני אמור יותר להגיד שמתערב ובטל? מין במינו או מין שאינו מינו? מין שבמינו יותר מתערבב? זה אותו טעם. עכשיו, אתם מכירים את סברת ההלכה. עכשיו תגידו לי סברה אחרת בתנאים, שאומר שמין במינו אפילו באלף לא בטל. לא, אני לא מדבר על דבר שיש לו מתירים. אני מדבר סתם, אנחנו נגיע לדבר שיש לו מתירים. אני מדבר מין במינו כמו החלב הזה. החלב הזה... אולי משהו בשבת? לא, לא, לא. אתה מדבר על דבר שיש לו מתירים. כי בשבת קונסים אותו ואחרי שבת יהיה מותר. עזוב רגע, זו סוגיה, זה קשור אלינו, אבל שנייה אני הולך רגע למקרו. תמונת על, קודם כל. יש סברה שמין במינו לא בטל. בדיוק. מי פה בטל למי בחבורה? מישהו פה בטל אחד לשני? אתם מבינים את השאלה? מי פה בטל למי? אנחנו כולם מקשה אחת. מה שייך ביטול? מה שייך ביטול במין במינו? מין שאינו מינו, כיוון שיש לי הגדרה נפרדת, אני יכול להגיד, שמה, אם נפל, זה שלא שייך, שהוא לא קשור אלינו, נפל לכל כך הרבה, משהו אחר, אני יכול להגיד שהוא בטל. אבל אם כולם אותו סוג, מה שייך בטל או לא בטל? זה הסברה שמין במינו לא בטל, אפילו באלף. למה שהוא יהיה בטל? למה הוא בטל? אם יבוא לפה גוי, אז אנחנו נדון אותו בדיני ביטול. בסדר, אי אפשר לדון כי זה לא מתערבב, אבל תיאורטית, נניח. או אם היה דעות אחרות או משהו כזה. אבל מה שייך להגיד שחלב בחלב ייבטל? מה שייך להגיד שדם בדם ייבטל? מה שייך להגיד שנפלו לי כמה שוקיים שהם מתרנגולת טובה, ושוק אחד מתרנגולת רפה, להגיד שהשוק הזה בטל, למה שהוא יהיה בטל? בגלל שהחלטת לקרוא לו שם אחר, אבל הוא באותו טעם, הוא באותו שם. למה שהוא יהיה בטל? נכון, זה דבר מאוד הגיוני להגיד שדווקא מין מינו לא בטל. וזה, כשאתם לומדים משניות, תראו שזו הסברה המנחה במשניות. שמין במינו לא בטל, מה שייך ביטול? ביטול מי למי? אנחנו כולם אותו דבר, מי בטל? מה אתה אומר, חכם? ככה זה גם אז בחלה, שהחלה זה אותו דבר. נכון, זה מין במינו, אתה צודק. שם יש לזה דיני ביטול אחרים מצד ההגדרות שאמרנו, אבל אתה צודק, זה מין במינו. החלה היא גם אותו טעם וגם אותו שם, בצק, נכון? אתה צודק. הלכה למעשה לא ככה. הלכה למעשה שמין במינו בטל, בגלל שאני דן את ה... את האסור והמותר כשונים. זה יוצר לי שוני. עצם זה שהשוק הזה הוא טרפה, אז הוא יוצא דופן. אז לכן מין במינו יותר בטל מאשר מין שאינו מינו. מין במינו בטל ברוב. זאת אומרת, המחלוקת של התנאים היא קיצונית. יש מי שאומר שמין במינו לא בטל בכלל. למה שיהיה בטל? מה? ויש מי שאומר שכיוון שהמין לא נתן למינו טעם, אז הוא בטל ברוב. יש לי שתי חתיכות של פרה. וחתיכה אחת, יש לי כבד פרה ועוד כבד פרה ועוד כבד חזיר. והתערבבו לי החתיכות. לא מזהה לפי החיתוך. מה אני עושה? אוכל או לא אוכל? אתה עוד על הקרש אתה הזה. אוכל או לא אוכל? מה לא? שולחן ארוך. אז חתיכות כבד קטנות. אתה הולך לי לביטויים, אתה בורח לי פינות. חכה, אתה מכניס ביטויים אחרים. סימן קופטט. דין יבש ביבש שנתערב. חתיכה שאינה ראויה להתכבד. שולחן ערוך ידע שאוריאל יושב פה. זה רוח הקודש, רבי יוסף קארו. חתיכה שאינה ראויה להתכבד, שנתערבה ואחרות, מין במינה, יבש ביבש, חד בתרי, בטיל, ומותר לאוכלן אדם אחד, כל אחד בפני עצמה. אבל לא יאכל שלושתם ביחד. אתם שומעים את השולחן ארוך? זה קשה, זה קשה, קשה להבין את זה, אה? אז זהו, הרי מה אומר שלושה אנשים?
הרי מה אומר שיאכלו שלושה? אבל השולחן ערוך אומר לאחד מותר לאכול אותם אחד אחרי השני, כי אני דן כל אכילה בפני עצמה. אז כיוון שאני דן כל אכילה בפני עצמה, למה? אני עכשיו אוכל את שלושת הכבדים. אני עכשיו יושב על כבדים. אחרי השיעור פה אני רעב, הביאו לי ארוחה טבעונית, הביאו לי זה, אני חוזר הביתה רעב, אני רוצה לאכול כבדים. אז מה? עכשיו אשתי אומרת, רגע, חכה, יתערב אבל כבד אחד של דבר אחר. פותח שולחן ערוך. שנייה רגע. אבל רוב הכבדים, את בטוחה שזה מהחנות הכשרה? כן. בסדר. שהכל נהיה בדברו. קשה לעשות את זה, כן? אני לא מדמיין אדם שיעשה את זה. אבל זה שולחן ערוך. שולחן ערוך אומר, מין במינו, זה הלכה. צריך לדעת את ההלכה, אחר כך להחמיר. מין במינו, בטל ברוב. זה. מין בשאינו מינו, בטל בשישים. אם הוא יתערבב, ואם הוא לא יתערבב, אין לי בעיה. אם היה לי חתיכה אחת, אבל אני יודע לסמן אותה, אז תוציא אותה. אם בישלתי אותה, אז היא כבר נותנת טעם או לא נותנת טעם. אבל אם אני יודע לזהות אותה, אני חייב להוציא. אין לי דבר, אין דבר כזה שאתה, יאללה, יתערבב. שים לי על העיניים, אני אוכל את זה. זה לא עובד ככה. מה שאתה יכול להוציא, מה שיצא תמיד לספק, אתה חייב להוציא. אין דיני ביטול, אבל זה לא יתבטל אם אתה יודע מה זה. אז לכן, בסופו של דבר, מין במינו הפך להיות קל יותר. האדם, השולחן ערוך אומר, אל תיקח את שלושת החתיכות ותיתן ביס אחד שאתה אוכל את שלושתם. למה? כי אז ברור שיש פה בתוך האכילה, אכילת איסור. תפריד את האכילה לשלוש, ואז אני אומר, רגע, כל אכילה אני דן עליה לשעצמה. אכילה א', בטל ברוב. אכילה ב', בטל ברוב. אכילה ג', בטל ברוב. אבל אם הייתי אוכל אותם בבת אחת, אז בטוח שהייתי מכניס עכשיו, כי זו שאלה שבאה בבת אחת. שאלה שבאה בבת אחת, אז בטוח אתה מכניס חתיכת איסור לפה. למה אתה עושה את זה? אני מפריד את זה פורמלית כדי ליצור ספק והכרעה של רוב על כל חתיכה בפני עצמה. כן, שתיים מול אחד. שתיים אחד זה... כל אחד מאיזה תחום שהוא בא, יש כאלה בספורט יודעים, יש כאלה שיודעים בבית משפט, כן, שני שופטים אמרו משהו, אם זה לא דיני נפשות שצריך רוב מכריע לחובה, שני שופטים, שני דיינים, יש בית דין, שני דיינים פסקו מותר, אחד פסק אסור, מותר, זה דיני ביטול, כן, כל הדיני ביטול נלמד מדיינים הרי, אחרי רבים להטות, אז הדיני ביטול נלמדו מביטול דעות, כן, יש לי שתי דעות בעד, דעה אחת נגד או הפוך, אני הולך אחרי רוב הדעות, ככה התורה אומרת. התורה יכלה להגיד גם אחרות אחרות. התורה יכלה להגיד שצריך שני שליש, צריך רוב מיוחד, צריך זה, צריך 61. דמוקרטיה. לא, יש את התורה הכרעות איך כן עושים את הדיני ביטול. מה? בסדר, אני מסכים איתך שהקנייה מהסופר חוסך לנו הרבה שאלות. אני אומר, מה קורה אם, נניח, נפלה חתיכה אחת של שניצל, אני מכין פרגיות, בסדר? נפלה לי חתיכה אחת על השיש, על הקירה. והבן שלי אמר, חבל, הכניס את זה לתוך התבנית של הפרגיות. עכשיו אתה דן את זה כביטול. מה אתה עושה? תזרוק את כל התבניות? אז אתה אומר, רגע, שולחן ערוך, הרי התיר אפילו לאכול שתיים נגד אחד בטרפה גמורה. אז מה שנגע בקירה, בגלל זה נזרוק את הכל? ומה אתה אומר לי? 60? למה צריך 60? מי אמר צריך 60? שולחן ערוך אומר שתיים נגד אחד. אז לפעמים, אני אומר, ההלכות האלה גם כשאתה בא להחמיר ולזרוק קרש חיתוך, אז בזה אתה אומר, רגע, מה הגבול העליון? זאת אומרת, הרי אפילו אם היה פה דבר איסור ממש, כל שכן שאם זה נפל בקירה, שהקירה עצמה זה כבר נותן טעם לפגם, כמו שראינו בשיעור הקודם, ועכשיו זה נכנס לי לתוך הרבה, אני לא צריך לזרוק את כולם, בגלל ש... ולעשות מתח, ולהגיד לבן שלי, אתה גוי, אתה... לא. בכל מקרה, זה גם לי קשר לדיני ביטול, כן? אבל, אומר, זה לא צריך לעשות מתח נפשי. זה ההלכה, ולכן... זה כאילו המולקולות הופכות להיות יותר. ברגע שלפי כללי הביטול,
מותר לאכול, זה נעשה יותר כאילו. זה נכון שאם היא תערבב עכשיו, אם תבוא עוד חתיכה מבחוץ, אז החתיכה הזאת מחכה לה. היא אומרת, אני עדיין, אני סוכן סמוי, אני גייס חמישי. אם תבואו תעזרו לי, אז אני גם כן אשרוף, כן? אז בסדר, אז החתיכה הזאת היא לא, המולקולות שלו לא הפכו להיות מולקולות של פרה. אם אני אבדוק אותה במעבדה, אני אראה שזה של חזיר. אבל בסופו של דבר, לפי הכללי מה שאני יכול לבדוק, אז יש דיני ביטול. אז זה נקרא מין במינו. מין במינו, או שאני אומר שזה לא בטל אפילו באלף, כי מה שייך ביטול באותו סוג, או שאני אומר הפוך. כיוון שיש איזה שם איסור, אז אני מבטל את זה אפילו ברוב ולא צריך 60. למה? כי הוא לא משפיע לי טעם אסור. כיוון שהוא לא משפיע לי טעם אסור, לא צריך. אז זה ביבש. כשאני מכניס את המין במינו לתוך סיר, אם היה לי שתי חתיכות של היתר וחתיכה אחת של איסור, פה גזרו חכמים שצריך שיהיה בטל ב-60. אפילו שזה מין במינו, אמרו רגע, ברגע שאתה מכניס לסיר, וטעמים כבר עוברים מחתיכה אחת לשנייה, רגע, אם אני אקל לך במין במינו, בסוף אתה תקל גם במין, בשאינו מינו, ומין שאינו מינו זה מדאורייתא, צריך ב-60. שזה פרשת השבוע שקראנו לפני 9 ימים, אז זה רוע בשאלה מן העיל. הגמרא אומרת, רגע, איך הזרוע, אתה מבשל אותה בתוך העיל, הזרוע של מי? הזרוע של הכהן. איך אתה מבשל אותה עם שאר החולין? אז בטל ב-60. בטל ב-60. מכאן למדנו את העיקרון, זה הפרופורציה, בין הזרוע לבין כל הבשר שנמצא בעיל, אז מכאן למדנו בטל ב-60, ויש אומרים שזה אסמכתה. כי באמת חכמים רצו לשער מתי מרגישים טעם. הרי השולחן ערוך אומר שבדיני תערובות, הוא לא אומר תבדוק ב-60, מה אומר? איסור שנתערב בהיתר, מין בשאינו מינו, כגון חלב שנתערב בבשר, התאמנו עובד כוכבים. אם הוא אומר שאין בו טעם חלב, סומכים עליו. אפילו אם אין 60. היום כבר שואלים האם הגויים באותה מנאמנות. לפעמים הוא רוצה להכשיל אותך. וואלה, היהודי הזה עבדתי עליו. אמרתי, אין טעם חלב. אחר כך ראיתי אותו בבעסה. הוא צריך רמדאן זה. בסדר. אז אם הגוי, אם יש מלחמה ורוצים להכשיל אחד את השני, אז זה משהו אחר. אבל אם זה גוי שהוא אומן, שאם ימצאו אותו שהוא שיקר, הוא יפוטר, מה שכל החזקות בגמרא, שאומן לא מראה אומנותה ומרתת ומילתא דאביד אלא יגלויה וכל הדברים האלה, אז השולחן ערוך אומר, אני יכול לסמוך על טעימת הגוי. כי כל האיסור הוא בגלל הטעימה. אם אתה לא מרגיש טעם, אז אין בעיה. 1 ב-60 זה דרך לשער אם אין לי צורה, אם אין לי אפשרות לטעום. כן, צדיק. מעולה, שאלת וענית. אם אני לא יודע, אז מה אני עושה עם העירוב הזה? זורק? למה לא לתת לגוי? למה לא לתת לגוי? כי בשר וחלב זה לא רק איסור אכילה, אלא גם איסור ענה. אם זה לא בשר וחלב, תמכור. לך למסעדת אבו גוש, תגיד להם, יתערב לי חתיכה של איסור בזה, כמה אתם רוצים על זה? אתה צריך להיות בטוח שיש ב-60. אני אקטע לך דוגמה. יש, זו דוגמה שגם קורית לפעמים, יש על הפלטה סיר של חמין, שהאם מהירים את המכסה כדי לבדוק אותו, והבן בודק את כוח המשיכה, אם הוא מנער את הבקבוק של המטרנה, הוא בודק באיזה זריזות הטיפות יוצאות, אבל איפה הוא עומד? כי הוא רצה לעזור לאמא. הוא גם עוזר לאמא להכין לשבת. אז הוא בודק את זה על זה. עכשיו, אמא יודעת, היא הכינה 80 סיסי. עכשיו נשאר 70. אני יודע שיש 10 סיסי שנשפחו. חלק על הרצפה, חלק... אני יודע מה נשפח. אם יש לי יותר, אם פחות, אני בבעיה. איסור וזה, צריך להכשיר תקלי, צריך סיפור, אחר כך מוצא שבת. סיפור. טוב, אז מה אומר רבי יהודה? יש פה שאלה באינטרנט.
שואלים, שלום הרב, אם שכחו להפריש חלה, זה להפרשת חלה, אפו ונזכרו בשבת, בין הם אכלו, בין הם לא אכלו. האם מותר להפריש חלה בשבת, בדיעבד? זו שאלה אחת. ושאלה שנייה, מה קורה אם יש ספק אם יפריש או לא, לאו דווקא בשבת? זו משנה שאנחנו קוראים בכל שבת, נכון? במה מדליקין. אין מעשרים את הוודאי. אין מעשרים את הוודאי. אסור לעשר בשבת, מדין מתקן כלי. בחוץ לארץ מותר. בארץ אסור. בחוץ לארץ זה יותר קל. בחוץ לארץ הרי למה בכלל מפרישים חלה בחוץ לארץ? הרי זה דבר שהוא, זה מצוות להיות בארץ. אז למה מפרישים חלה? זכר להפרשה בארץ ישראל. בסדר, אז פה עיקר הפרשת חלה. גם הפרשת חלה היום עם דרבנן, אסור להפריש חלה, זה מתקן. מי שהיה אומר נוסח לפני שבת, לפעמים באים להתארח אצל משפחה שאתה לא בטוח שהיא מפרישה חלה. אתה גם לא בטוח שהיא בערה את הקמח. לא בטוח שהיא בערה את הסומסום. לא בטוח שהיא מפרידה בין בשר לחלב ותנור. לא בטוח מהכתובת. טוב, זה בעיה. אבל נניח אם אתה לא בטוח שהפרישו חלה, אתה יכול להגיד, יש נוסח, שאתה אומר לפני שבת, שאני, חלה שאני עתיד להפריש, תהיה מופרש מעכשיו למפרע, והואיל וחלה זה דרבנן, סומכים על ברירה. אז זה מה שאפשר לעשות. אבל אם אדם נכנס לשבת ממש, לא בין השמשות, נכנס לשבת, ולא הפריש חלה, הוא לא יכול לאכול מחלה, בארץ. ומה הייתה עוד שאלה? אם הוא אכל, אז הוא נכשל. אז מתי? ביום שלישי מותר להפריש חלה. לא, אומרים, מה קורה אם יש ספק, אם יפריש או לא, אז בשבת אסור להפריש, אבל ביום אחר, אם יש ספק... אז נפריש בלי ברכה. יש הרבה, אתה רואה הרבה ש... אני פעם ראיתי, חבדניקים מאוד מקפידים בכשרות. אז פעם ראיתי מישהו נכנס לבית של רב חשוב, והיה שם משקה, יש שם משקאות בטעם. מכירים את זה? הכל שקוף, אבל זה בטעם. זכר להפרסק, זכר להבטיח, זכר למעשה בראשית. משהו כזה קטן, זה... אז ראיתי שהוא מוציא ביד שלו. אל תחשבו שזה אדם לא מנומס, אם תראו אדם שעושה את זה. או מוציא קצת ביד, או מכניס טישו לתוך כוס. זה לא שהוא עושה בדיקת קורונה עכשיו. אלא הוא לוקח קצת במטפחת, סופג מהנוזל, והוא בעצם עושה הפרשת תרומות ומעשרות. רק מה, תקרא רגע את האותיות הקטנות על הבקבוק, אינו מכיל פרי, מכיל רק רעל. רעל, לא צריך להפריש תרומות ומעשרות על רעל. הוא שפך שם המיץ לרוח רע. רוח רע, מה, מדין גילוי, אתה רואה בקבוק חדש, לא, הוא פתח בקבוק חדש, אחר כך עשה איזה מעשה של, שהוא הספיק איזה משהו, מלמל, מלמול יותר ארוך מברכת שקונייה בדברו. יותר קרוב לנוסח של אמבל מחיה. אתה מחזיק כוס מים, צדיק. מפריש. אז זה, בסדר, זה חומרות מאוד מאוד כבדות, אבל ודאי, אם אתה מתארך במקום שאתה לא יודע אם יפרישו חלה, אתה חייב להפריש חלה בלי ברכה. אתה לא חייב לקחת כביצה, כמו שעושים אחינו האשכנזים, או פחות מכביצה, כמו שעושים הספרדים, כי זה בתורת ודאי. אבל אם אתה נכנס למקום שאתה לא יודע, תיקח חתיכה קטנה, הרי זו חלה, אתה עוטף אותה בתוך טישו, שם בכיס, אף אחד לא צריך לדעת שאתה הפרשת בלי זה כדי לא להעליב אותם. והכי טוב זה גם לכוון עליהם. הכי טוב לכוון לא רק על החלה שלך, בהפרשת חלה הזאת אתה מציל את כל יושבי השולחן. למשל במודיעין עכשיו תדלקתי דלק שלשום, עשו מבצע, נתנו אבטיח לכל מי שתדלק. לא רוצה לפרסם פרסומות באמצע שיעור. מה עושים במקרה כזה? לא ביקשתי מהם תדלק תעודת כשרות, זה לא עסק. סתם חילקו פעם, זה אחד מחלק עיתון, שזה אתה לא יכול לקחת, זה מחלק אבטיח, אבל האבטיח הזה הוא קרוב לוודאי שהוא טבל, כן? למה שיפרישו תרומות ומעשרות? אני לא יודע מה האבטיחים, איך הגיעו לשם, אבל צריך להיזהר. זה לא שקיבלת אבטיח חינם, אז הועיל וקיבלת חינם, אז זה מתנה, חיבוק מהקדוש ברוך הוא. לא בטוח, אולי זה ניסיון. אז תעשה הפרשת תרומות, ואם אתה רוצה להציל את כולם, אז תיקח את האבטיח שלך, תסתכל כמה אבטיחים יש שם, 50 אבטיחים, תפריש מזה אחוז וקצת, ותציל את כל יושבי העיר. נלווה העיר הגדולה.
כן, אז בלי ברכה, כי אני לא יודע, יכול להיות שזה כן, אולי, אני לא יודע, אני לא יודע מה ההיסטוריה שלהם. אז תעשה הפרשה בלי ברכה, תציל את כולם. טוב, אמרתי לכם, פעם עשיתי את זה בטוטים, אבל אז הוא פרסם, הנה המפקח כשרות של העיר ועשה. אז כבר אני לא יודע מה יותר תועלת או יותר נזק. כי זה כבר הופך להיות, הנה, אפילו שלח צילום למישהו. לא ידעתי שהוא צילן בכלל. אז כאילו, זה הפך להיות מחד פעמי שהצלתי את הרכישה הזאת, יש לי תמונה של הבבא סאלי. אם הבבא סאלי היה מוכר ואתה היית בתמונה, הייתי קונה. עכשיו שאתה מוכר ויש לך תמונה של הבבא סאלי, זה לא עוזר לי. אז לכן, לפעמים אנחנו באים לעזור ולפעמים זה יוצא תקלה. צריך להיזהר, זה חלק מהתפילה שלא תצא תקלה. עכשיו אוריאל אמר, דבר שיש לו מתירים. הדבר שיש לו מתירים אסור, אפילו באלף, למה? איזה דוגמה יש לדבר שיש לו מתירים? או שבת, או חמץ בפסח, שזה סוגיה אם זה דבר שיש לו מתירים, או ביצה שנולדה ביום טוב. בדיוק אתמול מישהו שאל, למה צריך כשרות בביצים? מה הבעיה? מה הביצה? מה יש בביצה? אז קודם כל, אם הביצה מופרית, אז הדיני דם שבה יותר חמורים מאשר ביצה של תנובה, או שכל לול אחר, שאין שם תרנגולים זכרים, אז כל אדם שנמצא שם זה רק איסור מריטיין, ולא איסור דם באמת, כי מה זה איסור דם באמת? שמה? זה ריקום של אפרוח. איזה אפרוח? לא יבקע מזה כלום, גם אם תשים עליו סמיכה על הפלטה תשים אותו. לא יבקע מזה שום דבר. למה? אין שם זכרים. מה לעשות? זה ככה בריאה. זכר ונקבה עשה אותם, והיא אומר להם פרו ורבו. אז אם לא, אז לא. אז לכן כל אדם שנמצא בביצים שאנחנו קונים מחנויות, זה קל, זה מראית עין. הרבה פעמים אנשים בלחץ. וואי, אני אומר לך, בעיקר אני אומרת לך, אני ראיתי משהו ורוד בבלילה הזאת, ואני לא מוצאת את זה. תכף זה כבר קצפת, מרוב שהיא מחפשת את זה. זה אדום של החותמת, נכון? זו הרגעה מאוד כבדה מה שאתה אומר. הרבה פעמים... תקשיבי, תשימי את הקליפה וזה, תראי עוד פעם, נס, ממש מעשת ניסים, תשימי את הקליפה, תראי עוד פעם, היה הופך אדום, הפוך ביום כיפור, היה הופך לבן לאדום. אז צריך ככה אפשר להרגיע, שזה מהחותמת, באמת הרוב זה מהחותמת. אבל מה קורה אם באמת, תוך כדי פותחים ומכינים, כתוב במתכון 12 ביצים, עוד שעה שבת, אז היא הפכה להיות בעמוד של אוטומט, ובאמת היא ראתה אדם, ונפל לתוך הבלילה. ראתה אדם אפילו בחלמון, לא רק בחלבון שהוא קל יותר, בחלמון ראתה את אדם. גברת, תחפשי את אדם חצי דקה, לא מצאת אותו, אז תערבבי יותר חזק. למה? זה לא דם, זה מראית עין. יש מראית עין? אין, אני לא מוצאת. מצוין, זה הפתרון. אם את לא מוצאת, אז אין מראית עין. מעולה. אתה שאלת ואתה ענית, נכון? אותו דבר פה, אין מריטה. אם היה ביצה שהיא מופרית, הייתי נכנס לבעיה, הייתי צריך לבטל את זה ב-60. בביצה מופרית אסור לאכול ביצה קשה? כן, שאלה טובה. אז למה לא עצרת אותי בחליבה? דיברנו על המחלבה, נכון? יש במחלבה פירות. חלק מהפירות הן טרפות, בטוח. מה זה טרפות? וככה זה בבריאה. אם ישחטו אותם, אתה תראה שיש להם סימני טרפה, יש להם בריאה אחור, יש להם זה. לא שחטו אותו עדיין. אתה לא תדע אם זה טרף. אני אומר, זה כמו הביצה קשה. פרה טרפה שאני יודע שהיא טרפה, כגון שהיא נפלה מגובה מסוים או כל מיני דברים כאלה, אסור לשתות את החלב שלה. אז איך שותים חלב? אז הפוסקים שאלו את זה. זה בטל. אותו דבר בביצה. איך אני אוכל ביצים מופרות? זה בטל. לכן באמת יש עצה לשים לפחות 3 ביצים כל פעם. זה הסיבה? כן, זה הסיבה. לכל מנהג יש מקור. זה לא נגד עין הרע. זה סיבה, מה? זה לא 3 האבות. מה, ככה רעייתך עושה? זה לא כנגד 3 האבות ולא כנגד השבטים, זה בשביל זה איסור ויתר.
שאם יש לך ביצה אחת, זה כמו שהשולחן ערוך אמר בסימן קופתת, שככה אתה יכול לבטל מין במינו. שאם ביצה אחת יש לה דם, אז היא התבטלה לשתי הביצים בלי דם, כי רוב הביצים הם בלי דם. אבל אם הייתם יכין ביצה אחת, אז הייתה שאלה על ביצה אחת. אז היה יותר קשה לבטל אותה. זה נקרא רובה דה ליטה קמן. זאת אומרת, הייתי צריך לבטל אותה מהביטול של הרוב העולמי, ולא על הביטול שיש לי פה בסיר. אז אני מעדיף ליצור רובה שהוא מול העיניים שלי, לא חזקה שהיא כללית. אז לכן שמים שלוש. אז אתה רואה, אתה משתמשים בדבר הזה, אתה אומר, רגע, איפה אני אקח כבד של חזיר? מאיפה זה הגיע לי? משתמשים בזה בביצה קשה. נשים שלוש, כדי לבטל את האחת הזאת. אז זה לא הדבר רחוק כל כך. אז עכשיו ככה, דבר שיש לו מתירים, הוא לא בטל אפילו באלף, למשל ביצה. ביצה שנולדה ביום טוב או בשבת, העיקר היה שזה משום יום טוב אחר השבת, נכון? ביצה שנולדה ביום ראשון, שיום ראשון הוא יום טוב, מתי היא נגמרה? בשבת. אז זה הייתה המגזרה שאסור לאכול אותה. אבל מותר לאכול אותה ביום שני, מוצאי החג. עכשיו, הביצה הזאת, היא התערבה באלף ביצים אחרות. כל האלף ביצים אסורות ביום טוב. למה? דבר שיש לו מתירים. דבר שיש לו מתירים זה גזרה דה רבנן, זה לא דאורייתא. זה גזרה דה רבנן, אפילו באלף לא בטל. למה? תגידו סברה. תפתח את זה כדי שאני אשתה. תפתח את הסברה קצת. דבר שיש לו מתירים. היום הוא אסור, מחר הוא יהיה מותר. כגון, ביצה שנולדה בשבת, אז בשבת היא אסורה. אבל אני רוצה לאכול את הביצה הזאת, גוגל מוגל. אמרו לי, אתה תהיה חזן מוסף היום. רציתי לעשות איזה כתר, ייתנו לך כזה, שהתקרה תרעד. אמרתי, אני רוצה לקחת את הביצה הזאת. אבל לא, היא הטילה אותה היום. אז מה אם הטילה אותה היום? אסור. ביצה שנולדה בשבת, אסורה. אז אולי זה הביצה הזאת, אולי זה... אתה לא יודע איזה ביצה הזאת? כל האלף ביצים אתה לא אוכל בשבת. אז למה? אז אומר חכם אוריאל, סברה. לא, לא, אני צוחק, נו. מה הסברה? לשון רשי, עד שתאכלנו באיסור, תאכלנו בהיתר. למה אתה מתחכם? מחר זה מותר, מה אתה דוחק את הקץ? זה חטא אדם הראשון, נכון? החטאים החמורים ביותר זה שבאים לעשות דבר מותר, אבל לפני הזמן. נכון? זה כל ההכנה פגע. או לפני הזמן או במקומו. כן, כמו בית המקדש. אז זה היצרה הכי גדול. כי מה שאסור לך לגמרי, אז הוא רחוק ממני. אבל מה ש... הניסיונות זה משהו עומד להיות דבר מותר, ואתה עושה את זה לא בזמן הנכון. שם היצרה מציק יותר. אז אני נזכר מסיפור מהיום, אבל אני לא יכול לספר אותו. נשמור את זה. אז בקיצור, אז אומר חכם אוריאל, עד שתאכלנו באיסור, תאכלנו ביתר. זאת אומרת, הרי אם זה דבר שהיה אסור עולמית, אז היית צריך לתת לך תשובה, כן או לא. אבל אם זה דבר שמחר יהיה מותר, אז תאכל את זה מחר. מה קרה? זה הסברה של רש"י, הסברה של הר"ן אחרת. הר"ן אומר סברה אחרת. הר"ן אומר, רגע, מה זה דבר שיש לו מתירים? דבר ש... הרי מה אמרת לי? בוא נחזור לחשבון של מין במינו. מין במינו אמרנו, זה סברה להתיר או לאסור? זה סברה שהוא לא יתבטל כל כך, נכון? אמרנו, אבל מי שאומר, כמו הלכה, שמין במינו כן בטל, למה הוא סובר שזה בטל? הרי אמרנו שאחד מבני החבורה הוא לא מתבטל מהחבורה, הוא חלק מהחבורה. למה שאחד יתבטל? מה אמרנו? כי זה אסור וזה מותר. אבל דבר שיש לו מתירים, אז גם הוא מותר. אז באיזה שם תבטל אותו? הוא גם נקרא ביצה, יש לו גם טעם של ביצה. מה תגיד לי, שאסור מותר? הוא גם מותר. חכה עוד שנתיים. אם רבנו תם שעתיים וחצי, הוא מותר. אז איך אתה רוצה להתיר אותו, אומר הר"ן? כל מה שאמרנו, דבר שיש לו מתירים, שהוא כן בטל בגלל שם של אסור ומותר,
זה כשאסור הוא אסור. אבל אם האסור עומד להיות מותר, אז אני חוזר לסברה המקורית, שאין לי חילוק ביניהם, אז אני אומר שהוא תמיד יהיה אסור. אז לכן, זה הסברה של דבר ששתו מתירים, לא בטל אפילו באלף. כי הוא חוזר להיות דבר שמין במינו, שאין לי הבדל בהגדרות. בדיוק, מין במינו שיש לו מתירים, אז הוא נשאר אסור, תקוע. שזה מאוד, זו סברה מאוד מעניינת. כן, זה חוזר לעיקר הדינים של איסור איתך. אני צריך להבין מה הקשר למה אתה רוצה לקחת את הקץ, כאילו, אם יש לך עכשיו, כמו שאמרנו, ביצה של הזה, כן, אסורה באכילה. היא אסורה, יש לה עוד מעט ביצים כאלה, כולם אסורים. נכון, למה? מותר לי לאכול את האחרים עד שזאת נפלה אליהם. אז בעצם היא אומרת, אני לא בטלה אליהם. אם אני לא בטלה אליהם, אתה יכול לפגוש אותי. הרי מה זה דיני ביטול? דיני ביטול, אתה אומר, גם אם האסור חושב שהוא אסור, כיוון שהוא בטל בכל כך הרבה יותר, אז הוא מוגדר כבר כמותר. הביצה הזאת אומרת, אני לא בטלה בכלל. גם אם תביא מיליון ביצים, אני לא בטלה. למה? כי אני גם ביצה וגם הם ביצים. יש לי טעם של ביצה וגם להם ביצה. גם אני מותרת וגם הם מותרים. בהגדרה העצמית שלי אני מותרת, אני אסורה עכשיו רק כמה שעות. אז כיוון שכך, אין לה איך להתבטל. היא כל כך דומה, שהיא לא יכולה להתבטל. מתי אני אומר דיני ביטול? כשיש שוני, כשיש לי בידול. אז אני אומר, זה ככה, זה ככה, בוא נראה בהתנגשות ביניהם, בהתנצחות ביניהם, בוא נראה מי גובר. היא אומרת, אני לא מתנצחת איתכם בכלל. אני גם קוראים לי ביצה, יש לי גם טעם של ביצה וגם אני מותרת. נכון, זה אחיך. אני לא אמרתי את זה בגלל הפסד. אתה מתרגם את זה. כי אתה כל כך מזועזע, איך אפשר לאכול חתיכה של איסור. זה לא בגלל הפסד. לא, כי יש כללים בתורה. אז תגיד שכל הזמן אסורים, אז תגיד שכל הזמן זה, אז תגיד שאסור לדבר שם אני קשה בלשון הרע. זה לא עובד ככה. אנחנו מדברים את הדברים כמו שחפץ חיים כתב ספר, אז אמרו, עכשיו לא נוכל לדבר. אמר, הפוך, עד עכשיו לא יכולתם לדבר. לא ידעתם את שיבת התנאים, לא ידעתם את זה. עכשיו שיש את הספר שמירת הלשון, אפשר להתחיל לדבר. מקודם הרי היה כל ספק דאורייתא. כל מילה שהיינו מוציאים, כן תועלת, לא תועלת, ספק דאורייתא. לשון הרע זה איסור דאורייתא או דרבנן? דאורייתא. עכשיו, ברגע שיש לי את הספר, אני יכול גם לדבר. אז אותו דבר פה. כשאני יודע שהתורה מתירה מין במינו, כי זה מפרה וזה ממשהו אחר, מיסוס, אז עכשיו אני יודע שהתורה אומרת מין במינו, יבש ביבש, בטל אחד בשתיים ברוב. לא בגלל צורך מרובה, או מקום הפסד, או עניים. לא, אלה כללי ביטול שהתורה גזרה. הקדוש ברוך הוא גזר כללי ביטול, וחכמים לפעמים התערבו, והחמירו את דיני הביטול, ולפעמים לא התערבו. לפעמים אמרו, טוב, ככה התורה אמרה, אני משאיר את זה. מין במינו, יבש ביבש, חכמים השאירו, כמו שהקדוש ברוך הוא גזר. פה זה משהו אחר. פה, כיוון שהביצה הזאת היא מותרת, תכף היא מותרת, אז ביום הזה שהיא אסורה, אני לא קורא לה באמת שם איסור. בהגדרה היא מותרת, ואז היא הופכת להיות מין במינו. אין לי דבר שמגדיר אותה כדבר אחר, ולכן היא לא מצליחה להתבטל. כי כל הסברה של מאן דאמר מין במינו כן בטל, זה רק בגלל שזה אסור ומותר. זה קצת עיון, מה שאמרתי עכשיו הרן. הסברה הפשוטה זה רש"י. אני רק כשמכירים את הרן הזה, אז מחדד לנו יותר את כל הסוגיה של מין במינו או מין שאינו מינו. בסדר, את אמיתי כן, אני לא התרחקתי מכם באחד בשישים. לא ביטלתם את הדבר, מה? בסדר, הכל. מה הדין שבעשירי קודש? זה לא דיני ביטול שם. אבל שם אתה אומר טוב, כולם מותרות. מתי? בעשירי בגלל שלא, לא, הם לא אסורות, לא הקדשתי אותם להיות קודש, אז למה שיהיו אסורות? כל אחת מעשר בהמות שיוצאת, אני אומר, הרי זה קודש. עכשיו, לא הקדשתי, זה כמו חלה. אני לקחתי מכל האיסתא, מכל השני קילו, לקחתי אחד, ואמרתי, הרי זו חלה, קידשתי אותה. השאר, חולין. אז גם פה, כל העדר היו כמו תבל,
וכשהוצאתי את הבהמה העשירית ואמרתי, הרי זה קודש, השאר נשארו מותרות, וזאת הפכה להיות קדושה. עכשיו, אם היא תחזור לקפוץ לתוך העדר, אז אני דן את דיני ביטול, נכון? כולם מותרות. למה? כי הוא אמר על עשרים, הוא לא אמר על השאר. אבל עכשיו התערב לי קודש בחול. אז אתה חוזר לדיני, אתה בעצמך אמרת, אם זה ראוי להתכבד, אם זה בריאה, בריאה הרי לא בטלה אפילו באלף, נכון? מה כל העניין של החסה, רבותיי? וזו גם שאלה שנשאלתי לפני השיעור, לפני תפילת מנחה או אחרי מנחה, פה, ממש היום הזה. כל הדיני, כל כך מקפידים בחסה של גוש קטיף וכל הדברים האלה, נכון? בסדר, מה התולעת? איזה גודל התולעת? תגיד לי, יש פי 60 בחסה כנגד התולעת? אז נכון? אז מדיני ביטול, אלא מה אתה עונה לי? שזה... אתה אומר שכיוון שהרמס הזה הוא בריאה, אז הוא לא בטל החסה. איך אתה יכול להגיד שבריאה בטלה? בריאה של הקדוש ברוך הוא, יצור, שהקדוש ברוך הוא ברא, והוא שלם, אז יש לו דין בריאה. אז מה יקרה אם אתה מתארח באיזה מקום? והכינו מנה אחרונה, גלידת תותים. קרה לכם פעם? גלידת תותים, מהמובחר שבתותים. או, אתם הולכים לפעמים לחומוסיות? אנשים טבעונים צריכים לפעמים לקבל את התזונה ממקומות אחרים, נכון? אז הולכים לחומוסייה, מה אתם חושבים? בחומוסייה, כיוון שיש תעודת כשרות, אז כל הרמסים בורחים מהחומוסים. כמו מעמד הר סיני, כל ציפור לא... זה לא עובד ככה. יש. יכול להיות שיש, זה כמויות אדירות. יש חומוסיות, למשל, שכל יום בוררים 30 קילו חומוס. 30 קילו חומוס. אם אני אגיד דין בריאה, אז מספיק שתהיה תולעת אחת, היא לא בטלה. מי שיוכל את החומוס, עובר בחמישה לבים. אבל אם אני אגיד שתחנתי, מה אני עושה בחומוס? תאכל אותו. אז אם אני תחנתי, אין לו דין בריאה. מתי יש לו דין בריאה? כשהוא שלם. ברגע שתוכנים, אז כבר אין לו דין בריאה. אז עכשיו חוזרים לאיזה דיני ביטול? ביטול ב... ביטול ב-60, אם זה נותן טעם משבח. לא בטוח זה נותן טעם משבח. על הצד שזה נותן טעם משבח, והפכת להיות בשרי, כמו שצוחקים, אז זה חוזר לדיני ביטול ב-60. זה דבר רגע ביין. מה יש ביין? מה? עכבישים. מה? עכבישים ולטאות. מה? אתם יודעים, היינות הטובים לא שוטפים את הענבים. היינות הטובים מכניסים את הענבים כפי שהם, עם המוץ והתבן. זה חלק מה שגורם לציסה. ובתוך זה מה יש? יש בריאות. בורא נפשות רבות. לפעמים זה חסרונם על כל בשבע רטה. טוב, ברוך היה העולמים שברא את כל הבריאות האלה. אבל לפעמים נכנסות בריאות, אלא מה? הכל נתחן. עכשיו, פה זה מאוד חשוב הכוונה. זה גם קשור לתותים וזה גם קשור לחומוס והכל. אסור לנו לבטל לכתחילה איסור. אין מבטלים איסור לכתחילה. לכן, מי שקרא עכשיו מתחזק, הוא קורא עכשיו שתותים הם בעייתיים. בגלל שהתותים נגועים, ואתה קשה מאוד למצוא את התותים, את התולעים שיש על התות. כי הם נראים כמו הנקודות הלבנות, על הקליפה האדומה של התות. אז הוא אומר, אז אם זה ככה, אני ארסק אותו. למה אתה מרסק אותו? בגלל השולחן ארוך. כי אני רוצה לבטל אותו מבריאה. זה נקרא לבטל איסור לכתחילה, אסור לעשות את זה. אבל אם האדם אומר, אני לא מרסק אותו כדי להתחכם, אני באמת התעניינתי איך מכינים גלידה מתותים. הכוונה שלי באמת תאורה. אני לא בא להתחכם ולבטל איסור. אז זה משהו אחר. אז פה תעשה את המאמצים הכי כבירים לנקות את התות. כן, צריך לחתוך לו את הראש, הירוק. צריך לחצות אותו לשניים. צריך שיהיה תותים קשיחים, שנוכל לשפשף אותם מבחוץ. ואחרי שמשרים אותם במשך דקה במים, עשינו השתדלות. אבל אם התות הוא כזה מדלדל כזה, אתה לא יכול באמת לשפשף אותו.
איך אומרים בוידוי של יום כיפור? אם אני אכבס ואתאר את עצמי כי מתאר כסף, לא יישאר ממני מאומה, כן? אם אתה הקדוש ברוך הוא דקדק איתי ותשפשף אותי עד הסוף, לא יהיה כלום, נחזור לאפר. מה? מה זה משנה? תולעת קפואה היא נשארת כמו בריאה. כן, באמת, אני אומר את זה ברצינות. דין בריאה הוא לא רק ביצור חי, הוא גם ביצור מת. ולכן כל אלה שאומרים, אני שתפתי את החסה בחומץ. צער בעלי חיים. בסדר, אין בעיה, שתפת את החסה בחומץ, כל הכבוד. אני לא קונה של גוש כתיף. סליחה, אני שמה שוביניסט. אני לא, אנשים צדיקות. אני לא קונה, חבל לי. החסה של גוש כתיף כזאת קטנה, 15 שקל. אני קונה כזה בשלוש, בשוק. כן, ואיך אתה מנקה אותה מכל הנגיעות? אני משרה אותה. משרה אותה בחומץ, אני משרה אותה בזה, משרה אותה בזה. טוב, זה לא עוזר כל כך. אז תגיד לי, אתה מוציא לעז על סבתא שלי. מכירים את הטענה הזאת? פעם אחת עברתי שיעור בבית כנסת, שעה שלמה, על איזה סוגי ירקות וזה. בסוף השיעור, אתם מכירים את זה שמצביעים בסוף כבר שהיום מתחיל פתח אליהו? אז איך סבתא שלי קנתה חסה לא של גוש קטיף? רבי חניה בן הקשה אומר, הרס כל השיעור. כשאין לך זמן לענות, זה כאילו דוחה אלף תוכחות. לא רוצה להגיד שזה לצנות, אבל כמתכוון שזה של שמיים. מה התשובה שאתם נותנים לאותו יהודי הצדיק, שבאמת אומר, למה אתה אומר על סבתא שלי שהיא נכשלת? שהיא נכשלה. במרוקו ובעיראק ובאשכנז, לא היה אז גידוש של חסלת. וואלה, חסלת זה 25 שנה, מה עשו? מה אתם אומרים? שמה? אז ככה אתה פוסק? כן. כן. זו הסיבה שרבנות צוהר, היא מתירה ירקות עלים, לאו דווקא של גידול מפוקח. מהסיבה הזאת. אבל החולקים, שזה הרוב, אומרים שאתה לא רואה כי אתה לא יודע להסתכל. הבעיה היא בנו, לא בתולעים. אם היית יודע מה לחפש, היית מוצא, אתה לא יודע מה לחפש. אתה לא יודע איך נראית התולעת של חסה. יש בדיני הסוואה, השתבח שמו והתעלה. זה לא רק בגלל שהיא קטנה. יש הסוואות, אתם מכירים את זה, פרפר שנראה כמו עלה, או חרגול שנראה כמו ענף, או ציפור שנראית כמו חלק מעץ, או כל מיני דברים כאלה. מה רבו מעשיך השם? כל מי שאומר שתורת ההתפתחות וכל הדבר הזה, איך הפרפר התפתח להיות עלה מקומט? איך הוא ידע שצריך להיות עלה? אז ברור שהקדוש ברוך הוא ברא לו את התכונות של ההצלה ואת התכונות של... אז זה שאתה לא מוצא, זה לא אומר שאין, זה אומר שאתה לא יודע להסתכל. עובדה שיבוא מישהו ויבדוק, ויראה לך שיש פה 80. אתה לא לוקח את ההסוואה בחשבון. אתה צריך לדעת איך להסתיר את התולעת, ועכשיו אתה תראה אותה שהיא בגודל מילימטר, שפחות ממילימטר באמת אי אפשר לראות. אבל אתה לא יודע איפה לחפש, אתה תעשה קורס ותמצא. שים משקפיים בלי לכלוך ותמצא. שים, תגדיר, תדע שאתה צריך לחפש א', ב', ג', ד', באורז אני צריך לחפש חדקונית. בחסה, אתה יודע איפה אני צריך לחפש את התולעים? בחסה? בתוך השדרה של החסה. בתוך ה... יש תעלות לחסה, נכון? יש את השדרה ויש תעלות. התולעים נכנסים לתוך התעלות. איך תמצא אותם? איך תמצא אותם? זה לא קשור ללא ניתנה תורה למלאכי השרת. מה? נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. אז מה עשו? אנחנו בדיוק ברבי חנניה של ערבית. אז מה עשו? שלא תעשו לי כמו שעשה לי היום. אז יש כמה וכמה תשובות לזה. א', האור החיים הקדוש אומר שככל שיורדות, הרי מה בבסיס השאלה של אותו שואל בבית כנסת? הוא שואל לשם שמיים, סבתא סוליקה הצדיקה, איך אתה טוען עליה שהיא נכשלה? זו התשובה בדיוק, התשובה בגוף השאלה. סבתא הצדיקה, לה לא היו תולעים צדיק שלי. אבל בדור כזה, שרוצים לתת כנס לחבדניק שמליח תפילין לקטין, אז יש יותר תולעים בחסה. ככה,
האור חיים הקדוש אומר, לפי טהרת הדור, ככה רמסים. כן, הרי צדיק, הקדוש ברוך הוא לא מביא את הקלה על ידו, ודווקא במידה דאכילה, סבתא שלך כל היום הייתה קוראת תהילים, ולא היה בעיית צניעות, ולא הייתה מדברת לשון הרע. אז איזה תולעת הקדוש ברוך הוא יזמין לה? זה ברמה המיסטית הרוחנית שהיא נכונה, אבל יש גם תשובות הרבה יותר בפשט. סבתא גידלה את החסה בגינה. התולעים אפילו לא ידעו את הכתובת שלה. אבל התולעים היום, שיטת הגידול היום היא שיטת גידול המונית, מסחרית. כל התולעים יודעות, זה השדה שאנחנו שוכנות פה. בגלל שיטת הגידול המסחרית, מתרבים התולעים. הם לא משקיעות בשביל חצי דונם, הם באות עם 300 דונם. זה א', וג', זה ב', ג', שיטת הייצוא והיבוא. פעם, במרוקו הייתה תולעת מרוקאית. ויותר מזה, קצת. ובפולין הייתה תולעת פולניה. מה קורה היום? יבוא יצוא. כל הרמסים של כל העולם נמצאים בכל העולם. וריאנטים. בבקשה. אז לכן, ומי שורד? אם כבר דיברו אותם המחקרים על תורת ההתפתחות. איזה תולעת תשרוד? השקופה ביותר. הדביקה ביותר. השורדת ביותר גם במקפיא, היום חלק מהרמסים שמקפיאים אותם, שמוציאים מהמקפיא מתחילים לזוז. תחיית המתים מן התורה מיניים. איך זה יכול להיות? ככה זה. למה משרד החקלאות כל כך מקפיא? תנסה להכניס, תנסה להבריח, יותר קשה להבריח שתיל מאשר סמים. אתה יודע למה? לא ניסיתי את שניהם. אתה יודע למה? בגלל שהיה בבית הנשיא, אחד השגרירים הביא לנשיא, סיפור אמיתי, הביא לו עץ לשתול. אמר כבוד הנשיא, הבאתי לך עץ. שתלו בתמימות. הגיע משרד החקלאות, עקר את העץ. מה קרה לכם? אם העץ הזה חולה, כל המדינה. אז לכן, הדבר הזה, זה לא שאלה. כל השיטה, כל הגידול, כל המצב הרוחני, מצריך אותנו להיערכות אחרת. וגם, תשובה אחרונה, ובזה נסיים, יש לך את הסבלנות של סבתא? סבתא יושבת על החס השעה. איזה מה יש לעשות? ומקפידה. היום אתה אוכל שש דקות. לשבת על החס השש דקות. איסורי גיהנום. אז בוא נהיה כנים. ובמסחרי, עד עכשיו דיברתי על הבית, במסחרי המשגיח צריך לשטוף 30 חסות. 30 כוסברות. הוא יכול להוציא לנקות את כל התולעים? נו די. כמה אפשר לזלזל באינטליגנציה? אז לכן, יש להקפיד על הגידול המפוקח. כן, צדיק. אבל מי? נשטוף לפי ההוראות שלהם. פעם אחת זה עם סבון, פעם אחת זה... נשטוף לפי ההוראות, כי הם יודעים מה נכנס להם. אבל לא נכנסו הדביקות, נכנסו כל מיני זבובונים, כל מיני דברים שקל להסיר אותם. רק מה לגבי, אם אוכלים, נגיד בחומוסייה, שתחנו את זה, אבל עם הכשר בדץ, אני לא יודע אם בררו לו. מה הדין לגבי? אז יש, הפרודוקט הוא ביתר בדץ, אבל כתוב עליו, יש לברור מתולעים. החומוסייה ביתר בדץ. החומוסייה בקשרות בדץ, אז כמובן, גם ברבנות מבוררים את החומוס. אין הבדל בין רבנות לבין בדץ בהלכות תולעים. כי לא יכשילו גם את האלה שאוכלים רבנות בתולעים, איסור דאורייתא. ההבדל בין רבנות לבדץ, זה בחלק או לא חלק, בישול לפי שיטת רמה, לפי שולחן ערוך, כל מיני דברים כאלה שיש לך על מה לסמוך. אבל דבר שהוא אסור, איך הכשילו אותך בדבר איסור? לכן גם בחומוסייה ברמנות רגילה בוררים את החומוסים. אז אם לא, זה שחיתות. אז אם לא, מי שחתום על התעודה יקבל את הגיהנום, לא אתה. אתה אמר, אתה אוכל במקום עם כשרות. מה? נו. אצלנו בחומוסיות של הרבנות, המשגיח נמצא כל יום ובורר. מה זה הדבר הזה? איך אפשר להתאר? מה, איך? איך אפשר לישון בלילה? אבל פה, כשהוא תוכן את החומוס, הוא לא תוכן כדי להתחכם, הוא תוכן כדי ליצור חומוס. אז עשיתי את ההשתדלות, ואם הייתה תולעת אחת, היא בטלה ב-60. כי כבר הפכתי את זה לחזקת שאינו נגוע. חזקת שאינו נגוע, שאני לא בא לרסק את התולעת בשביל הדת. אני בא כדי לעשות חומוס. אז בדבר הזה אין בזה איסור של ביטול איסור. ישר כוח. אביך אני נקש אמר, צעק את השוחות זקות ישראל, לפרח את בנת המצוות, שנאמר, זונח לפצל, מה, צדקו, כדי תורה ויאדיר. אמן. אמן.
שמיר הבא וברוך הוא ממנויה. אדברך ושתבח איתו. אלא מכל ברכתה שירדש ברכתה. אמן. אמן. דיבה תורה דיבה, אתר ואתר. אמן. ברוך הצלם. אמן. אמן.